הגענו, נסענו, חזרנו, הבאנו בראש לכולם. שהגיענו, קימנו, תשאל מה שלומנו, הכל מצוין. כל העניין שבפאקינג עניין, פאקינג עניין מזוין. חבר לי את האוקסל למיקסר, עוד לא ירימו את כל הבניין. חפלות עליי, גם שחת דלת מתי תגיע לשבת עם תאי, רונה המלך בתאי עם שייטר הליד מהקבוע, פחות שש מנות בשבוע. מוצרלה על כל הפרצוף שלך, סינדרלה מוצאת את הטוב שלך. עוד לא הגענו, פתחנו, סגרנו, הבאנו, קיבלנו, חיברנו, קיפלנו. עוד לא הקלטנו, אישנו, שתינו, השמענו בכל המתחם. כל העניין שבפאקינג בניין, פאקינג בניין מזוין. עוד לא תרים לו מרטיניז, בחורות שמראות את הטיליז. אין הופעות אבל מש כבר בקטע, עוד לא הדפסנו את השיט על קסטה. תביא אבוקדו ברוסקטה, פסטה סרטן אני מתה. שולחן של כבדים על הסאבים, פטרון לכולם על האבים. יש דיבור עם מכבי על ספונסר, יש דיבור עם נרנג'ה על כושר. סלייס את הבוז לא ביוקר, נוסעים להקליט עד הבוקר. אחת לא פשוטה באוויר, עוד זו באימא תגביר. תוריד לשניית האפקט, תפסיק לעבוד כמו דפקט. עוד לא בדיוק מה שבא לה, עוד לא קורה, עוד לא כיף לי לאללה.